ערב טוב לך, שמעון, אנחנו עם כותרות המהדורה. יום חמישי לסגר ומשבר הקורונה מחריף, כמעט 4,000 נדבקים ביממה. בקבינט הקורונה דנים על החרפת הצעדים. אנחנו ממשיכים עם הכותרת הבאה. עימות בקבינט הקורונה, השר לביטחון הפנים אוחנה ביקש להציג חוות דעת משפטית נוספת לנושא ההפגנות. היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט דחה אותה על הסף. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בנאומו הערב בכינוס השנתי של עצרת האום קורא לאומות המאוחדות למצות את הדין עם סין בעקבות התפשטות נגיף הקורונה. וגם אחרי הסכם השלום ההיסטורי עם איחוד האמירויות בדרך הסכמים כלכליים נוספים עם אזורי הסחר הגדולים בדובאי. משדר המרכזי, אנחנו מתחילים. כן, ערב טוב ושלום רב לכם. כאמור, אנחנו שוב פותחים עם הדיון הסוער היום בקבינט הקורונה, דיון שנמשך ממש עד שעה זו, למעלה מקרוב ל-4,000 נדבקים, למרות הסגר, המספרים ממשיכים לעלות. כאמור, פרופסור גרוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, אומר היום כי בכל מעבדה יכולה לצאת תוצאה אחרת, והיעד המתגבש ליציאה מהסגר, 7% חיוביים מתוך הבדיקות. על אלה ביטון רוזן כתבנו, אנחנו עם הסיכום שלך ליום הזה שלמעשה עדיין נמשך. כן, אז אנחנו עדיין מדברים על ישיבת קבינט מאוד מאוד סוערת, שם למעשה השרים, קבינט הקורונה כמובן, שם השרים למעשה מנסים כרגע לפתור סוגיה אחת, לא איך להוריד את התחלואה בצורה דרמטית באופן ישיר, לא לפתרון המשבר הכלכלי שהוטל עכשיו על בעלי עסקים, אלא האם יתקיימו הפגנות בבלפור, ומה יהיה מתווה התפילות בבתי הכנסת. כמובן שהשר דרעי עומד על רגליו האחוריות בכל הקשור למתווה התפילות בבתי הכנסת, ומנגד שרי כחול לבן, בראשם השר המשפטים ניסנקורן, עומדים על רגליהם האחוריות להמשיך ולאפשר הפגנות, כפי שראינו במוצא שבת האחרון. יחד עם זאת אנחנו יכולים לדווח שבשבוע האחרון מבחינת תחלואה המספרים ממשיכים ומאמירים. ממוצע גיל הנפטרים מקורונה שעמד על סביב ה-80, היום עומד על קצת יותר מ-78. זה אומר ירידה בגילאי הנפטרים. יתרה מכך, גם מספר המאומתים בשבוע האחרון היה גבוה ב-17% מהשבוע שקדם לו. שבעצם ההצעה של פרופסור גמזו היא להקשיח את התנאים, ועל זה דנים עכשיו בקבינט. פרופסור גמזו עדיין לא מספיק נחוש בדעתו. בכירי משרד הבריאות לעומתו כן אומרים, אנחנו צריכים סגר. מה שכרגע קורה במדינת ישראל זה לא סגר, אפשר לקרוא לזה אולי סגר נושם. כרגע גם שר הבריאות, גם בנימין נתניהו ראש הממשלה, דורשים סגר מוחלט ומלא, כפי שהיה בחודשים מרץ ואפריל. פרופסור גמזו, פרויקטור הקורונה, כרגע עדיין מעסס, עדיין דוגל בכך שצריך לאזן בין פתיחת המשק לבין התחלואה הגוברת, אבל על פי המספרים שאנחנו רואים, שורה של פרופסורים אומרים הערב וגם בימים האחרונים, אם אנחנו לא נסגור כרגע, ממש ממש כרגע, אנחנו נגיע לקצב של 1,000 מתים בחודש, שבחישוב פשוט בימים האחרונים היו כמעט 30 נפטרים ביממה, אם אנחנו מכפילים את זה ב-30 ימים בממוצע שיש בחודש, המספרים פשוט חמורים. כן, כשאנחנו שומעים היום גם התייעצות של ראש המל"ל וראש הממשלה בנימין נתניהו עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, באשר לפתיחת בתי הכנסת, רוני גמזו מציע לסגור. הרב דוד לאו אומר, אני לא בטוח שהמתפללים יעמדו בתנאים הללו. נכון מאוד. למעשה ניסו לעשות איזשהו תרגיל לרב הראשי לישראל, דוד לאו, ובעצם להוציא ממנו תעודת כשרות להפגנות בבלפור, או אם נרצה, לסגירת בתי הכנסת, והוא משיב את התשובה הפשוטה הבאה, אם אתם רוצים שאני אעמוד מול ציבור המאמינים, שמדובר על למעלה מ-70% אנשים שנוהגים ללכת להתפלל ביום הכיפורים, בואו נסגור כל התקהלות. אם אתם ממשיכים לאפשר הפגנות, אני לא אהיה זה שאעניק לכם את הגושפנקה או את ההכשר לכך שתסגרו את בתי הכנסת ביום הקדוש ביותר ליהודים בשנה. כן, הלל, תודה. ומצטרף אלינו פרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקת הקורונה בבית החולים הדסה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אתם פתחתם או מתכוונים לפתוח מחלקת קורונה נוספת. מה מצב התפוסה אצלכם כרגע?
התפוסה העכשווית היא מתקרבת לתפוסה מלאה, ובהחלט פתחנו היום מחלקה נוספת, כדי שנוכל להכיל, במידה ויגיעו יותר פונים, שנוכל להכיל אותם. כשאנחנו באמת שומעים לא מעט התראות מצד אנשי מערכת הבריאות, כי אנחנו עומדים בפני איזושהי קריסת מערכות, שר הביטחון בני גנץ הורה על פתיחת בית חולים שדה, ראינו את בתי החולים שערי צדק ואסותא באשדוד מודיעים שהם לא יקבלו יותר חולי קורונה, אנחנו באמת עומדים בפני קריסת מערכות? תראי, אנחנו בהחלט, הלחץ הולך וגובר בבתי החולים, אבל אני עדיין לא רואה הערכות לוגיסטית טובה. הערכות לוגיסטית טובה הייתה יכולה להיות, למשל, שאם בבית חולים אסותא מגיעים לסף הקיבולת שלהם, אז יש לו בית חולים תומך. נניח שיבא, שהוא בית חולים שטוען שיש בו מקומות, אז הוא יוכל לקלוט חולים שמופנים לאסותא בצורה ישירה. ולהפך, אם יום אחד בשיבא יהיו יותר מדי, אז יפנו אותם לאסותא. וכך אפשר להקים קפסולות, זוגות, שלישיות של בתי חולים שאחד עוזר לשני. אתה מקבל את התרחישים שמדברים על כך שתוך שבוע, שבועיים מגיע למעלה מ-800 חולים קשים? תראי, בעוד 3-4 ימים נעבור את ה-700. הסיכוי להגיע ל-800 תוך שבוע מאז הוא בהחלט סביר ביותר. קשה מאוד להעריך את ההיראות של חולים יותר משבוע, אבל במידה וזה יימשך כך, בהחלט נגיע ל-800 חולים. כשאתה רואה את הסוג של סגר, אם אפשר לקרוא לו ככה בחמישה ימים האחרונים, עדיין יש תנועה כמעט חופשית ממקום למקום. מה להערכתך כן היה צריך לעשות כדי שלא תפתחו מחלקת קורונה נוספת, כדי שלא נעמוד במצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו עם תפוסה מוחלטת, גם באסותא, גם בשערי צדק של חולי קורונה? אני חושב שהמנהיגים שלנו צריכים לצאת ככל האפשר משיקולים פוליטיים. הם צריכים להתייחס לעניין גופו. כלומר, אין קשר בין המפגינים בבלפור לבין בתי הכנסת. אם את שואלת את דעתי האישית, גם בתי כנסת סגורים לא צריך להתפלל בהם עכשיו, ולא בגלל חס וחלילה לפגוע במישהו, אלא בגלל הסכנה. ודעתי האישית שגם הפגנות בבלפור צריך להעביר אותם למשהו נניח וירטואלי. זו דעתי האישית, זה לא בעד פוליטיקה כזאת או אחרת. זה עצירת המגפה, זה מה שחשוב לכולנו כרגע. כלומר, אתה כמנהל מחלקת קורונה, כשאתה רואה את ההתגודדות הזו שקורית מדי יום, גם בסוף השבוע בחופי הים, אתה אומר איך הדבר הזה קורה. תראי, אני חושב שזה נכון שחופי ים ומקומות פתוחים הם פחות מועדים לפורענות, אבל אנחנו כרגע ברגע קשה, וברגע קשה אנחנו צריכים מדיניות אחידה. ומהמדיניות האחידה הזאת, אני סומך על גמזו והצוות שלו, שלאט לאט יפתחו את האפשרויות, כמו הרמזור, כמו דרכים אחרות. אבל לא יכול להיות כרגע שנאפשר בתוך סגר תפילות בבתי כנסת, התגודדויות בחופים, הפגנות של הרבה מאוד אנשים, לא... ואין בזה שום קשר לפוליטיקה. אתה מרגיש שהציבור באמת מבין בפני מה הוא עומד? כלומר, יש איזושהי תחושה שבגל השני, כשהכל כבר נפתח, כשהחיים לכאורה חזרו למסלולם, שאולי האנשים פחות מפחדים מבגל הראשון. יש עוד בעיה באמת, וזה מודעות ציבורית, והציבור גם קצת איבד אמון, כי זה אומר לו כך, והשני אומר לו כך. וגם יש כל מיני זרמים שאומרים שאפשר אולי בלי סגר, אפשר בלי... יכול להיות שהדברים האלה נכונים, אבל לא בנסיבות היום. אם מדברים על המודל השוודי ומפרשים אותו מאוד לא נכון לטעמי, אבל תסתכלי על המודל הסיני. איך המעצמה הזאת שהיה בה כל כך הרבה קורונה, כיום אין בה כמעט בכלל אבל קורונה. אבל שם גם יש שליטה מוחלטת באזרחים, נכון, אפליקציות, צ'יפים. נכון, אבל יכול, להיות, יכול להיות שאנחנו צריכים גם... קצת להירגע מהפחד הזה משליטה באזרחים לתקופה קצרה. כן. לתקופה קצרה, אנחנו לא מדברים פה שמעתה נהפוך לדיקטטורה סינית או צפון קוריאנית. אנחנו מדברים על 3 שבועות, 2.5 שבועות, שבהם כולנו נתגייס, נוריד את הראות המקרים, ומשם נצא לדרך חדשה. כן, וגם חשוב שהציבור יבין בפני מה הוא עומד. פרופסור דרור מבורך, תודה רבה לך שהגעת בבקשה. אלינו. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
כן, אנחנו חזרנו ואנחנו עכשיו אליך הלל. יועצי ראש הממשלה נתניהו הגישו תביעת דיבה נגד ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק. כן, נכון. אז יועצי ראש הממשלה עופר גולן וטופז לוק, שעלה לכותרות ביומיים האחרונים לאחר שהפר את הבידוד שלו ונכנס ב-5,000 שקלים, מגישים כעת תביעת דיבה נגד אהוד ברק, אורי משגב ורבית נאור, לאחר שהם האשימו אותם ויועצים נוספים בבימוי של הפגנה במסגרת הפגנות השמאל בבלפור. הם תובעים אותם על סך 420 אלף שקלים וטוענים בין היתר, הנתבעים החליטו לפרסם עלילת כזב על התובעים והציגו תיאוריות קונספירציה, לפי התובעים שתלו מפגינים בהפגנה ובימו אותם במטרה להפיץ פרסומי כזב. יהיה בהחלט לראות מה ישיבו אותם נתבעים בעניין. הלל, תודה רבה. עכשיו לאימות בקבינט הקורונה, השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה ביקש להציג בדיון בעניין החמרת הסגר חוות דעת של יועץ משפטי חיצוני מפורום קהלת בנושא הגבלות בהפגנות, אבל בכחול לבן סירבו לכך ואף אימו לעצור את הדיון. מאוחר יותר היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט דחה את הצעת השר אוחנה בתואנה כי שילוב יועץ חיצוני תכשיל את עבודת הקבינט, כך לדבריו. מצטרף אלינו עורך הדין דוד פטר, חוקר במחלקה המשפטית של פורום קהלת. שלום וערב טוב. שלום. אתה למעשה היית שותף לכתיבת חוות הדעת הזו שביקש השר אוחנה להציג יחד עם דוקטור אביעד בקשי. לא הצלחתם בסוף להציג את חוות הדעת הזו, אז אולי תספר לנו כאן מה התכוונתם להראות שם בנוגע להפגנות? כן, אז מילת הקדמה, בעצם בישיבות הממשלה האחרונות, יועץ המשפטי לממשלה, דוקטור מנדלבליט, אמר, לא כתב את זה בחוות דעת כתובה, אבל אמר לשרי הממשלה שלמעשה כפוליטיקאים הם לא הגורם שאמור להכריע בשאלת ההגבלות על ההפגנות. מדוע? שכן הם נבחרי ציבור מן הסתם מהקואליציה, ולכן ההפגנות הם נגדם ויש פה מין ניגוד עניינים. עכשיו השאלה החשובה פה בהקשר הזה ובכל הדיון זה לא מה נכון אלא מי מחליט. כלומר, השאלה היא לא מה נכון לעשות בהגבלת ההפגנות. אני לא רופא, אין לי שום ידע בניהול מגפות, אבל אני יודע שמי שאמור להחליט על המתווה לניהול ההפגנות הללו... היא הממשלה. היא הממשלה. חוק יסוד הממשלה קובע את זה במפורש. הסמכות להתקנת תקנות שעת חירום, ואנחנו בשעת חירום, אין ספק בזה, היא על הממשלה. כן, אבל אז יבואו אנשים שיטענו למה יולי אדלשטיין לא מוציא צו נגד ההחלטה הזו של מנדלבליט. למה ראש הממשלה לא מפעיל כאן משילות בעניין הזה? אז השאלה שלך היא מצוינת. באמת הכתובת לטענות היא, היא לנבחרי הציבור, הם הכתובת. אבל מה שהיה חשוב לנו, לי כאחד ממחברי חוות הדעת, יחד עם דוקטור אביעד בקשי, אצלנו בפורום קהלת, זה קודם כל להגיד לנבחרי הציבור, תשימו לב, הסמכות היא שלכם, אל תיתנו שיבלבלו אתכם. וחשוב שהצופים גם יבינו, אנחנו לא טוענים שום טענה על מה צריך להיות מתווה הגבלה או הגבלה של ההפגנות. אין לי שום עמדה בעניין הזה. העמדה שלי היא שלא יכול להיות שיועץ המשפטי לממשלה, ללא מקור משפטי, ללא מקור חוקי, אומר לממשלה שהיא לא מוסמכת להחליט בעניין הזה. ואז לא רק זה, הוא גם לא נותן לכם להציג בכלל את הדוח הזה. נכון, לאחר שהגשנו את חוות הדעת, והשר אוחנה אימץ את חוות הדעת והגיש אותה לשולחן הממשלה, דבר שבסמכותו של כל שר לפי תקנון הממשלה, הוא גם יכול להזמין מומחה לפי תקנון הממשלה לישיבות הממשלה. מנדלבליט שוב, ללא הסמכה, ללא חוק שנותן לו את הסמכות הזאת, קובע מי נכנס ומי יוצא מישיבות הממשלה. שוב, חריגה מסמכות על חריגה מסמכות, כאשר השאלה החשובה היא לא מה נכון לעשות ספציפית בבלפור. אני לא יודע, אני אומר בכנות. אני יודע שמי שאמור להחליט זו הממשלה. כן, אבל אני חושבת שיש כאן בעיה עמוקה יותר, ואתם בפורום קהלת חוקרים את הדבר הזה כבר שנים רבות. יש כאן בעיה של חוסר משילות, יש כאן בעיה שבה הדרג הפקידותי לוקח את המושכות לידיו שוב ושוב, ואולי הממשלה לא עשתה מספיק כדי להזיז את מוקדי הכוח. בוודאי שמי שאמור להבין שהכוח הריבוני אצלו, אלו נבחרי הציבור עצמם. אין שום ספק בכך, אבל חשוב להבין מה קרה היום, והיום קרה אירוע דרמטי, וחשוב שכולם יבינו את זה. היום אנחנו, פורום קהלת, מבחוץ, ניסינו להסביר לממשלה מה בכוחה לעשות. לא מה היא צריכה לעשות, אלא מה ארגז הכלים שלה, מה הסמכויות שלה. כן. היועץ המשפטי לממשלה, ללא שום מקור משפטי לכך, אומר שאסור להם לשמוע מה סמכותם. אז אתם בכל מקרה הבאתם את הדוח הזה לשר לביטחון הפנים אמיר אוחנה. אני מניחה שהוא הפנים את מה שכתבתם בדוח, והממשלה מתכוונת לעשות משהו עם ההפגנות?
אני לא יודע מה הממשלה מתכוונת לעשות, אני בוודאי לא נמצא בישיבות הממשלה באופן שאני יודע מה הולך לקרות. אני מאוד מאוד מקווה שנבחרי הציבור, שקיבלו את חוות הדעת שלנו, יקראו אותה היטב, יבינו מה בסמכותם, וגם יבינו שיש משהו מאוד מטריד בכך שהיועץ המשפטי לממשלה כל כך מבוהל מהעובדה שמישהו מנסה להגיד להם מה בכוחם לעשות. כן, ואנחנו רואים את זה קורה פעם אחר פעם. עורך הדין דוד פטר, פורום קהלת, תודה רבה לך. תודה רבה. לעניין הבא, ארצות הברית ואיחוד האמירויות מתכוונות לחתום על איזשהו הסכם, על עסקת מטוסי ה-F-35 עד השניים בדצמבר, יום העצמאות של האמירויות, כך דווח היום בסוכנות הידיעות רויטרס, בהסתמכות על גורמים המאורים במסע ומתן בין המדינות. הדיווח מגיע למרות הבטחת וושינגטון לשמור על היתרון האיכותי הביטחוני האווירי של ישראל באזור. ואנחנו עכשיו איתך, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. אז אתה בעצם מפרסם כאן הערב את הדרישה הנגדית של שר הביטחון בני גנץ. נכון, שר הביטחון יוצא בבהילות לארצות הברית, ביקור בזק של 24 שעות, בהם הוא ייפגש בשעות הקרובות גם עם שר ההגנה האמריקני גספר, כאשר הדרישה המרכזית או הבקשה המרכזית שלו לשמר את היכולות של ישראל, במה מדובר? בארבעה דברים מרכזיים. ראשית, חימושים מתקדמים, דבר שני, אמצעי לחימה מתקדמים, דבר שלישי וחשוב, הנושא של הפלטפורמות האוויריות, זאת ליבת העניין. בישראל הבינו מהרגע הראשון שאי אפשר להכתיב לארצות הברית למי יכולה למכור או למי לא יכולה למכור. זה לא תנאי, ישראל לא נמצאת במגרש הזה. לכן בני גנץ, שר הביטחון, מבקש הערב בארצות הברית כמה וכמה דברים שישפרו את מאזנה, גם שהיא תיתן לישראל את כל היכולות האוויריות הנוספות. למשל, אחת הבקשות, אחת הדרישות, לאורך כל השנים, עוד מאותו רמטכ"ל של בני גנץ, והוא לא קיבל את זה, זה היה נושא של ה-V-22, אותו מסוק מטוס שלמעשה אף מדינה בעולם, חוץ מארצות הברית, לא קיבלה אותו. זה מסוק ומטוס מאוד מתקדם, מאוד מאוד יקר. הוא מביא למעשה את היחידות המיוחדות, ובני גנץ שגדל גם ביחידות המיוחדות כמפקד שלדג, גם הוא וגם מדינת ישראל רוצים את המטוס מסוק הזה. זאת בהחלט בקשה, דרישה לגיטימית. הנושא הכספי הוא פחות ידוע לציבור, אבל מאוד מאוד מדאיג אותנו. כאשר הנשיא האמריקני הקודם, ברק אובמה, חתם עם ישראל על אותו הסכם מסיוע, MOU, לעשר שנים, על כ-40 מיליארד דולרים עד 2029, התנאי המפורש היה, אתם לא מבקשים יותר שום דבר, אסור לכם. היום מדינת ישראל, כאשר חסרה לה מגבלת תקציב, או מתוך מגבלת תקציב הייחודי לנושאים הללו שפירטתי, 8 מיליארד דולרים, הולך שר הביטחון ויבקש מארצות הברית, תסייעו לי גם הנושא הזה, טראמפ ידידנו, בוא תעזר לנו גם הנושא הזה, בוא נפתח את ההסכם ולא נשאיר אותו כמו שהיה אצל הנשיא הקודם. ואתה יודע באמת, קובי, אם הוא חוזר עם איזשהו אור ירוק מצד האמריקנים? אני אגיד לך, הבעיה המרכזית, ולכן הזכרתי את השם הזה ששר ההגנה האמריקני, הוא שהוא לא הולך לדרגים הבאמת מחליטים. אילו הייתה פגישה כזאת בשבוע שעבר בין ראש הממשלה נתניהו לבין הנשיא טראמפ, זה יכול, הנשיא האמריקני טראמפ, זה יכול להיות אחרת. אני מניח שעוד לקראת הבחירות, גם בארצות הברית, יהיו דיונים כאלו ואחרים, אבל לפחות שר הביטחון שלנו עושה את הצעד הראשון. הוא מביא את הדרישות, את הבקשות. תמיד כאשר מבקשים חמישה דברים, שניים, שלושה מהם מתקבלים, כן, הוא יקבל גם חימושים, הוא יקבל גם הבטחות לשמר את יתרונה הטכנולוגי של ישראל, הוא יקבל גם קצת כסף בדרכים נאותות, עם ההסדרים עם הקונגרס, עם בית הנבחרים, אבל לא את כל הדברים. אני לא מניח שאנחנו נראה בזמן הקרוב את ה-V22 כאן, כי זה באמת גם מאוד יקר וגם מאוד ייחודי, אבל לפחות לבקש, תמיד אפשר. כן, אנחנו נמשיך לעקוב בעניין הזה. עניין נוסף איתך, קובי, תחקיר צהלי חושף את הסיבות לתחלואה הגבוהה בבית הספר לקצינים, יותר מ-100 נדבקים, ונראה שצהל לא ממש מצליח להשתלט על התפרצות המגפה. נכון, צהל עושה דבר חדש. מבחינתו הוא רוצה שקיפות. הרמטכ"ל רוצה שקיפות, הרמטכ"ל רוצה להראות היכן ישנה בעיה בבסיסים מסוימים, והוא לא מטטה את זה מתחת לשטיח. ואז צהל מחליט עכשיו לפרסם כל שני ורביעי את כל רשימת הבסיסים האדומים שלו, או המקומות האדומים מבחינתו.
כפי שאמרת, המקום הכי נגוע בצבא, בד אחד, בית ספר לקצינים, הפרמטרים של צה"ל, המדדים של צה"ל, הם במקום שיש בו 300 חיילים ומעלה, אחוז מסוים שנדבקים, זה באמת קורה שם בבית ספר לקצינים, מאוד לא שגרתי, ראינו את זה בפעם הראשונה, גם לפני חודש, עם חתונה המונית שם, צה"ל מאוד טיפל לזה בצורה נוקבת, אבל אנחנו רואים את זה שוב בצורה מפורשת, בנתונים המאוד מפורשים של צה"ל. יתרה מכך, גם בגדוד הסיור של גבעתי, גם בבת שבע, אגף התקשוב שלנו, כן. גם באמן, בד 15 של אמן. כלומר, אלו בסיסים בהחלט משמעותיים, אבל הבעיה בצהל בהחלט צריכה להיפטר, כיוון שזה המשאב העיקרי, בית ספר לקצינים, עם כל כך הרבה נדבקים, וזה הולך וגואה, בהחלט דבר שמטריד את ראשי הצבא. כן, זה בעיקר מטריד כי משרד הביטחון התהדר בעובדה שהוא יכול להשתלט על מצב התחלואה בישראל, אבל הוא לא ממש מצליח להשתלט על מה שקורה שם בצהל. קובי פינקלר, תודה רבה לך. נכון. פיצוץ אירע אחר הצהריים בכפר עין קנה שבדרום לבנון, כ-50 קילומטרים מביירות, אזור הנחשב למאוז חיזבאללה, וסוכנות הידיעות רויטרס מדווחת כי הוא התרחש במחסן נשק של הארגון השיעי ונגרם מטעות טכנית. בתמונות שהגיעו מהזירה נראה עשן מתאמר מעל הכפר, לפי דיווחים יש שם נפגעים. אנשי חיזבאללה מיירו לאזור וחסמו את הגישה אליו, כך על פי רויטרס. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ניצל הערב את נאומו בכינוס השנתי של עצרת האום כדי לקרוא לאומות המאוחדות למצות את הדין עם סין על מעשיה בכל הקשור להתפשטות נגיף הקורונה. טראמפ האשים בנאום את בייג'ין כי בתחילת המגפה מסרו היא וארגון הבריאות העולמי כהצהרות כוזבות בנוגע למידת הסכנה הנשקפת מהנגיף. הנה. We must hold accountable the nation which unleashed this plague onto the world. China, the Chinese government and the World Health Organization, which is virtually controlled by China, falsely declared that there was no evidence of human-to-human transmission. Later, they falsely said people without symptoms would not spread the disease. The United Nations must hold China accountable for their actions. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחרי העניין עם ניסיון הלינץ' בשומרון ומדוע הוא נגמר בתיק פלילי נגד המתיישב שניסה להגן על עצמו ולראות באוויר. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בשבוע שעבר, נשאו רננה ואורי פרץ עם ארבעת ילדיהם לביתם בגוש שילו, כאשר מחבלים חסמו את רכבם במחסום אבנים ורגמו את רכב המשפחה בסלעים. אורי נאלץ להניס את המחבלים בירי באוויר, כשאתמול הוא הגיע להגיש תלונה כנגד המחבלים בתחנת המשטרה, אך נחקר באזהרה ונפתח נגדו תיק פלילי בגין אותו הירי באוויר. רננה ואורי פרץ מצטרפים אלינו עכשיו, שלום. שלום וברכה. בואו נסו להסביר לי איך קורה שאתם מגיעים להתלונן על תקיפה של מחבלים כנגדכם ומוצאים את עצמכם מותקפים בעצם. איך זה קורה? האמת היא שזה פשוט הזיה ומחדל ממש לא ברור. בעת האירוע התקשרנו בעצם לכל הכוחות, למוקד, כדי שיבואו ויעזרו, וסיפרנו שירינו יריית עזרה באוויר בעצם כדי להניס את הפוגעים, דבר שבעצם היה אפקטיבי. בשעת האירוע, אני אזכיר שהקטנה הייתה איתנו בת שנה וחצי ועוד ילדים מגיל 9 עד גיל 3. והצבא, כשבעצם שהצבא הגיע למקום והמשטרה, הם שלחו אותנו ואמרו שעבדנו טוב והכל היה בסדר. ופתאום אתמול שאנחנו באים לקבל את המס רכוש כדי להזדקות על הנזקים הכבדים לרכב, אומרים להורי, אתה רוצה להתייעץ עם עורך דין לפני שאתה נחקר בעזרה? ואנחנו פתאום מבינים שהסיטואציה פתאום השתנתה. בלי שנדע ובלי שנבין את זה. וזהו. כשמה קרה? אתם באתם אחרי אותו אירוע, אותו ניסיון לינץ' למשטרה, לדווח על האירוע הזה? לא, המשטרה הגיעה אלינו הביתה, מיד אחרי האירוע, וגם הצבא. והם צילמו את הכל, והם בעצם אמרו לנו להגיע ביום שני, לקבל את הטופס של מס רכוש. ואתם אומרים לשוטרים שנמצאים אצלכם בבית וחוקרים אתכם, אנחנו היינו עדים לניסיון לינץ', למה אנחנו מועמדים כאן לחקירה, ומה התשובות שאתם מקבלים?
הסבירו לנו שזה פשוט נועל. זה הנועל שמי שיורה הופך להיות אשם. אבל הנועל הזה פשוט אבסורד. זה לא הגיוני שמי שמציל את הילדים שלו, מי שמסכן את חייו, הופך להיות מי שמסכן אחרים. נאשם פתאום בסדר. לא יכול להיות שבן אדם שמסכן את החיים, שמסכנים את החיים שלו, וכמעט רצחו את הילדים שלו, נאשם עכשיו, פותחים נגדו תיק, שהוא זה שמסכן אחרים. זה פשוט אבסורד. פותחים נגדך תיק רק על העובדה שירית באוויר? נכון. וואו. אתם מכירים מקרים דומים? ניסיתם לפנות עם הסיפור הזה למועצת ישע, לחברי כנסת אולי? לא נברר, נאמרנו שזה הנוהל. אבל זה פשוט אבסורד, זה לא הגיוני. לא אפשר להפוך את הבן אדם שבסך הכל ירה על מנת להציל חיים. בשביל זה קיבלתי נשק. בשביל זה אני משתמש בו, בשביל להציל חיים, בשביל להגן על החיים שלי ושל הילדים שלי. ולא יכול להיות שעם אותו נשק אני אפשר להיות פושע. אני אזכיר רק שבסיטואציה עצמה לא הייתה אפשרות אחרת. הכביש ברוש, הכביש שר, היינו עם רכב משפחתי גדול, חשיכה, מצד שמאל תהום, מימין, הרוצחים ממח שמם, אין שום אפשרות לזוז, חסם אבנים מסיבי על הכביש, רק לפנות אותו לקח רבע שעה. האופציה היחידה הייתה ירי, הירי היה רק יריעה אחת באוויר. אז זה חוקרים, אנחנו פשוט עומדים ואנחנו משתוממים, אנחנו בהלם. ממה שקורה במדינה שלנו. לאן הגענו? כן, כשאנחנו יודעים עד כמה מסוכן לגור באזורים הללו, כמה פיגועי אבנים מתקיימים שם כמעט מדי יום. כן. אתם מתכננים לפנות עם הדבר הזה אולי לשר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, שיתערב בסוגיה הזו? ננסה כל מה שאפשר. אין סיכוי, אין מצב שבן אדם שמגן על החיים שלו, לוקחים לו טביעות אצבע ומציילים אותו כאילו אחרון הפושעים. פשוט לא הגיוני. זה דבר שלא יכול לקרות. אם זה נועל, הוא צריך להשתנות. כן, אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. רננה ואורי פרץ, תודה רבה לשניכם. תודה. תודה רבה. עכשיו לעניין הבא, הנשיא ראובן ריבלין ושר המשפטים אבי ניסנקורן הודיעו היום על מתווה חנינות ייחודי עבור בעלי חובות שנקלעו למצב כלכלי קשה בעקבות משבר הקורונה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אנחנו איתך. בוא נסה להסביר לנו את המשמעויות של הדבר הזה. כן. כן, מדובר על מתווה חובות, בעצם כנסות, חובות שנוצרו מכנסות. אנשים, אנחנו יודעים שיש להם חובות, יש להם כנסות שלפעמים יכולים לצמוח לממדים מפחידים. מדובר פה בכמה מגבלות, אגב, לא מדובר פה על כנסות שהוטלו בעקבות עבירות בנושא קורונה, זאת אומרת מי שפר את הנחיות הקורונה וקיבל כנסות, על זה לא יוותרו. לא מדובר על כנסות חניה שלגביהם אין לנשיא אפשרות לתת חנינה. כל שאר סוגי הכנסות נכללים בפנים. יש כמה מגבלות בהן כמובן שהאדם נמצא במצב כלכלי קשה שהוחמר בעקבות הקורונה, שלא עבר עבירה פלילית בחמש השנים האחרונות, שניסה בשנתיים האחרונות לפתור את חובו. אם עומדים בתנאים האלה, אפשר להגיש בקשה. אגף החנינות במשרד המשפטים ובית הנשיא ידונו בבקשות ויתנו את החנינות למי שמגיע אליהם. כן, שעניין נוסף איתך, ארז, לפי נתוני שירות התעסוקה שפרסמו אתמול, עד הבוקר נרשמו כ-28,000 דורשי עבודה חדשים. בסך הכל אנחנו עומדים על כ-800,000 מובטלים. נכון, 28,000 חדשים. יום לפני זה פורסמו עוד 42,000 דורשי עבודה חדשים. בסך הכל מתחילת הסגר אנחנו מדברים על 70,000 דורשי עבודה חדשים. צריך להגיד שמתוך ה-70,000 האלה, 64,000 הם אנשים שיצאו לחל"ת, או יותר נכון הוצאו לחל"ת. רק 6,000 אנשים הם מובטלים חדשים. צריך להגיד גם שבשלושת הימים האלה יותר מובטלים מצאו עבודה מאשר אנשים שנרשמו כמובטלים. זאת אומרת, בסביבות ה-7,000, 8,000 מובטלים מצאו עבודה. זאת אומרת, בהגדרה של מובטלים דווקא יש לנו ירידה קטנה,
אבל כמובן אנחנו מדברים על חלט, אנחנו מדברים על מסעדות, על חדרי כושר, על בתי מלון, על איקאה הוציאה למעלה מ-1,000 עובדים לחלט, גופים גדולים שמוציאים עובדים לחלט בכמויות כמובן בגלל הסגר. כן. העובדה ש-91, בין 91 ל-92 אחוז מהמספר הזה זה חלט, היא עובדה מעודדת, כי אם הסגר באמת ייגמר מהר, האנשים האלה יחזרו לעבודה, אם לא, אז לא. כן, 800 אלף, אנחנו חוזרים למספרים כך, של 21 אחוזי אבטלה. כן, למרות שניתנים כל כך הרבה תמריצים לאנשים, גם בתקופה הזו של האבטלה, עד סוף השנה לפחות, שספק כמה מהם יוכלו באמת, או יהיה להם תמריץ לחזור לשוק העבודה, זו עוד סוגיה שצריך לעסוק בה. נכון, בהחלט. כן, אז אולי... בהחלט, ושוב, כן. אנחנו מדברים פה על... כן. כן, כן, ארז, אנחנו איתך. אנחנו מדברים פה על, עוד קרוב לשני אחוזים שנוספו בתקופה הזאת. יש את המענק שמשרד האוצר דיבר עליו, שיינתן לעסקים שישמרו את העובדים שלהם בעסק ולא יוציאו אותם לחלט. כנראה שהרבה מאוד עסקים, יותר מדי עסקים, לא סומכים על המענק הזה, לא מחכים לו ומוצאים את העובדים לחלט. או שזה חוסר אמון במשרד האוצר ובתנאי התשלום שלו, או שמדובר פה במענקים שבעצם לא ממש משנים לעסקים, הם עדיין מעדיפים להוציא את העובדים לחל"ת. שוב, נקווה שהעובדים האלה יחזרו כמה שיותר מהר, ככל שהסגר יהיה יותר קצר, הנזק יהיה פחות משמעותי. סגר ארוך זה אומר יותר אנשים שעוברים ממצב של חל"ת למצב של אבטלה, כן. ופה זה כבר בעיה קשה. כן, כן, אז אולי לפני שנעבור לעניין הבא איתך, ארז, בוא נשמע את הדברים שאומר היום נשיא המדינה ראובן ריבלין בעניין סוגיית החנינות. הנה. מתווה חנינות מיוחד שיקל במעט את העול הכלכלי ממי שנצרך לכך וככל שיש בידינו. אזרחי ישראל, אם צברתם חובות בגין כנסות שהוטלו עליכם בעבר ונקלעתם למצב כלכלי קשה בצל משבר הקורונה, אני מבקש לחדד, לא מדובר כאן בצ'ופר. כנסות יש לשלם במועדם. מוסד החנינות הנשיאותי נועד לשמור על איזון הדין ויקר ביותר בין מידת החסד והרחמים האנושית לבין שאלות של טובת הציבור והערך העליון של שלטון החוק ואכיפתו. כן, ואולי לפני סיום עוד משפט שלך, ארז, על הביקורת של נגיד כן. בנק ישראל היום כלפי משרד האוצר. כן, בנק ישראל מוציא הודעה לאחר ישיבת ממשלה, בה הוא אמר ש... כמות הכסף שיוצאת כמענקים וכתמיכה במסגרת התוכנית הכלכלית למלחמה בקורונה נמוכה משמעותית מהעומדנים שהאוצר יצר. צריך לזכור ששר האוצר ישראל כץ היה בעימות מול שאול מרידור. הוא טען שהעומדנים גבוהים מדי, שבמקום 6 מיליארד מענקים כאלה ואחרים צריך 3 מיליארד. האוצר התנגד, והנגיד אומר, חבר'ה, אתם רוצים הרבה פחות מהעומדנים שלכם, לאן הכסף הזה הולך? אתם משתמשים בו לדברים שהממשלה לא החליטה עליהם, אולי לדברים פחות ראויים, בלי בדיקה. ביקורת מאוד מרומזת, מאוד, כן. כמו שנגיד פרופסור אמיר ירון, הוא אדם מאוד סולידי, מאוד מאופק, כן. אבל עדיין ביקורת מרומזת וקשה מאוד על האוצר. השאלה אם האוצר מנפח את המספרים בכוונה כדי להגיד, חבר'ה, תראו, נתתי פה המון כן. כסף, אל תגזימו, אל תבקשו יותר, או שהוא מנפח את המספרים כדי לקחת לעצמו תקציבים לרשותו, כן, שהוא יחליט עליהם. צריך להגיד שטעות יכולה לקרות פעם אחת, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, כבר לא מדובר בטעות כנראה. תודה רבה לך, תודה. לעניין הבא, המוקד להגנת הפרט מסרבים לדיון נוסף בפרשת הרס בית המחבל שרצח את החייל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה. הלל, אתה עם הפרטים בעניין הזה. כן, למעשה נשיאת העליון מתייעצת עם אותו ארגון שמאל קיצוני ובעצם שולחת להם מכתב שהיועמ"ש בעצם דרש ממנה לקיים דיון נוסף. הם כמובן מסרבים, ולא רק שהם מסרבים, אנחנו גם מפרסמים היום לראשונה בחדשות 20 בדיגיטל, שאף איום מרומז על ידי עורכת הדין נדיה דקה, קרובת משפחתו של המחבל הערבי, ואלי דקה בעצם אומרת,
שאין כל ספק שההחלטה שתאפשר הריסת בתי מחבלים יהיו ברשימת התביעות בבית הדין והאג, יהיו מרומז כלפי גם בית המשפט העליון וגם כלפי מדינת ישראל. כל הפרטים אצלנו באתר ערוץ 20. כן, ווליד דקה, המחבל שרצח את משה תמם. כן. תודה רבה לך, הלל, על העדכון הזה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם ההזדמנויות העסקיות שמחכות לישראלים בדובאי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בעקבות הסכם השלום ההיסטורי עם איחוד האמירויות, מגיעים הסכמים כלכליים להרחבה משמעותית יותר של היקפי הסחר בין המדינות, כשדרכם מקווים להגיע גם לשווקי הענק של אסיה ושל אפריקה. מצטרף אלינו זאב לוי, סמנכ"ל פיתוח עסקי בינלאומי וקשרי חוץ של לשכות המסחר כאן בישראל. שלום, ערב טוב. שלום. בוא תסביר לנו מה קורה עכשיו אחרי הסכם השלום הזה, ואיך השיתוף הפעולה הכלכלי הזה בין ישראל לאיחוד האמירויות הולך לנסוק. כן, אז קודם כל יש הרבה מאוד עניין. זאת אומרת, אין ספק שהעמוד המרכזי שעליו ההסכם השלום הזה הולך להיות, הוא בהחלט בעניין הזה של הכלכלי. זאת אומרת, יש הרבה מאוד התלהבות, גם מהצד האמירתי, אני חייב להגיד, וגם מהצד ישראלי, על העניין הכלכלי. ועכשיו אנחנו רואים כבר לאט לאט, זה כבר התחיל להתפרסם, שיותר חברות אמירתיות באות לישראל ורוצות לייצר הסכמים עם חברות ישראליות, אבל לא רק. שצריך להגיד, היו כאלה קשרים מתחת לפני השטח כל הזמן, רק שעכשיו בעצם ישראל מעורבת בזה באופן גלוי. בהחלט, וגם ארגונים כמונו, אנחנו פתאום עכשיו יכולים לייצר קשרים יותר משמעותיים עבור חברות ישראליות, אם זה לשכות מסחר של דובאי המקומיות, או ארגונים אחרים כמו אזורי הסחר החופשי, שעכשיו אנחנו עובדים איתם על הסכמים וכדומה. וזה, אלה גופים ענקיים שלפני זה לא היית יכול לייצר איתם את הדברים האלה. ההסכם הזה בעצם נתן לנו את הגושפנקה לייצר את התשתיות שבעזרתם אנחנו יכולים להביא הרבה מאוד חברות ישראליות לתוך האמירויות, ויש הרבה מאוד התלהבות גם מהצד הישראלי וגם מהצד האמירתי. חייב להגיד לך שאנחנו מדברים עם האמירתים כמעט כל יום, אנחנו רואים שיש להם הרבה מאוד תיאבון, הרבה מאוד מוטיבציה להתחיל לעשות עסקים עם ישראל, ומצד שני אנחנו רואים גם את את הפוטנציאל בהסכם הזה. אז מה, תן לי דוגמה למה ישראל יכולה להרוויח ברמה הכלכלית משיתופי הפעולה, או מה אנשי עסקים ישראלים, לאיזה זירות הם צריכים להסתכל שם בדובאי? אוקיי, אז יש כאן כמה דברים. אחד זה קודם כל הנושא של היבוא וייצוא. זאת אומרת, אחד זה ייצוא ישראלי לדובאי, לאיחוד האמירויות, אבל לא רק לאיחוד האמירויות, אלא למדינות המפרץ, השוק של ה-GCC, שהוא שוק הרבה יותר גדול של כמה עשרות מיליונים. ואפילו מעבר לזה, זה המעגל הראשון, מעבר לזה, זה כבר סחר עם מדינות אחרות, ושימוש בדובאי ובאזורי הסחר שלה, שזה מודל מאוד מאוד ייחודי ומאוד מעניין שיש לדובאי ולאיחוד האמירויות, שימוש בהם כהאב לוגיסטי, להגיע לשוק של 2 מיליארד אנשים. מדובר פה על אפריקה, מדובר בדרום מזרח אסיה, על הודו, בנגלדש, על כל המדינות המפרץ, וכמובן על מזרח אפריקה. כלומר, היום כל מי שיש לו חברה, סחורה, דברים שהוא מייצא, הוא יכול לפנות אולי דרככם, להגיע ללקוחות פוטנציאליים. לחלוטין. הוא יכול להיכנס לאזורי הסחר של דובאי, ושם זה בעצם סטאפ מאוד מעניין. יש לך 100% בעלות על החברה שלך, אתה לא משלם כמעט מיסים, אפס מיסים כמעט. אתה יודע, המס היחידי שיש לך בדובאי, באיחוד האמירויות עצמו, זה רק מס מע"מ של 5%, הלוואי עלינו. אבל כשאתה בתוך אזור הסחר, אז אין לך שם corporate tax, אין לך שם import export tax, אין לך שום מיסים. אתה יכול לשמש בזה כהאב לוגיסטי, אתה נמצא גם בלב הסחר העולמי. מדובר פה על מקום שמייבא ומייצא, איחוד האמירויות, היקף היבוא והייצוא שלהם ב-2019, רק סחורות ושירותים, זה בערך 400 מיליארד דולר יבוא, 400 מיליארד דולר ייצוא. זה פי 4 מהיקף יבוא וייצוא של ישראל. ובאמת, כשהאמירתים מדברים איתכם על ישראל, באיזה תחומים מתעניינים, מה קורץ להם, במה הם רוצים להשקיע כאן? אז יש כאן מגוון מאוד רחב של נושאים. קודם כל, כמובן, טכנולוגיה. מדובר פה בשוק מתוחכם, שיש לו צמא מאוד רב לטכנולוגיה, ולטכנולוגיה עילית, הם יודעים מה הם רוצים, אם זה בהרדקר ואקלים, וכמובן בנושא של פוד סקיוריטי, זה מדינה שבאה והגדירה את עצמה להיות מספר אחד בעולם בנושא של ביטחון מזון. אגריטק זה משהו שחברות ישראליות יכולות מאוד ליהנות שם. אנחנו כבר היום יש שם חממות ישראליות שמגדלות עגבניות באבו דאבי ובמקומות אחרים, אז אנחנו יכולים לפתח את כל הנושא הזה, כל הנושא של מזון, של מים, של תשתיות גם כן, של טכנולוגיות לתחום הזה של תשתיות ושל בנייה. יש בכל רגע היום, זאת אומרת, בכל שנה נתונה יש בין 3,000 ל-4,000 פרויקטים של בנייה ותשתיות באיחוד האמירויות לבד. זה כמות ענקית. אתה חושב שאנחנו יכולים להשתלב רק בחלק
מהם, מה היכולות של חברות ישראליות רק בעניין הזה. וכמובן, השקעות של חברות אמירתיות בשוק הישראלי, בחברות הייטק ישראליות, וכמובן, כל הנושא הלוגיסטי. הנושא הלוגיסטי הולך להשתפר ולייעל, וגם להוריד עלויות הרבה מאוד לחברות ישראליות, אז יש פה הרבה מאוד פתרונות. ואין ספק שאנחנו רק בתחילת הדרך של כל הדבר המטורף הזה. נאחל לכל החברות הישראליות בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה. רגע לפני יום כיפור, אנחנו מבקשים לחזור לזיכרונות של המלחמה ההיא, שהשאירה צלקת גדולה אצל כל מי שעבר אותה. ספר חדש בשם בן גזרי ים סוף, מתאר את חוויותיו של בן ישיבת ההסדר ולוחם השריון בקרבות, קרבות צליחת התעלה במלחמה. מצטרף אלינו שלום וסרטייל, מחבר הספר בן גזרי ים סוף, שלחם במלחמת יום הכיפורים. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. כל כך הרבה זמן אחרי המלחמה, למה דווקא עכשיו לחבר הכל ולהוציא את זה לספר? במלאת 40 שנה למלחמה יצא ספר חשוב, שהוא חצי הדרך לקהיר של היחידה שלנו, שהגיע לקילומטר 101. יצא ספר יפה, באמת חשוב, אבל היה חסר בו כל ההיבט. היינו בסופו של דבר באותה חטיבה רבים מאוד חיילי הסדר, מישיבות ההסדר. והיה חסר לנו הפן שלנו, ואני אמרתי, במלאת, עשו לה 5 שנים לאחר מכן, היה את ההתכנסות, הוצאתי אז חוברת תגובה בזווית שלנו, ומתוך החוברת, בסופו של דבר, יצא סמך הספר, שהוא כולל גם בתוכו לא רק את יחידות ההסדר, אנחנו עם הקרבות שעשינו בג'ידי, הצליחת התעלה, כפי שהזכרת, הגיעה לקילומטר 101 עד סואץ, אלא להסתכל בכל ההיבטים הללו, בהיבט האמוני. בהיבט האמוני, כשאתה מזוכר את זה כמעט, כאילו זה היה אתמול, רגע לפני תפילת הנעילה, נכון. מודיעים לך בבית הכנסת על המלחמה. חד וחלק, לא בבית הכנסת, היינו בישיבה. בישיבה. לפני, רגע לפני תפילת נעילה, מנהל הישיבה דפק על הבימה, והודיע, יש מלחמה, יש מאות הרוגים, כולם נשארים פה, המקום סגור, מכאן יוצאים. תמתינו לאוטובוסים, אוטובוסים בדרך לקחת אתכם אל הקרב. וככה יצאנו בערב, צריך להבין, היו לנו כאן רבנים ירושלמים עתיקים, ושהם אמרו, איך אמר אחד מרבני ירושלים העתיקים, אמר, רק לו ידעתי איזשהו תפקיד, הייתי מצטרף אליכם. ברור שהוא היה רחוק מהסיפור, אבל התחושה הייתה באמת שיוצאים. חברי היקר מוישה כהן, השם מקום דמו, שנהרג במלחמה בקילומטר 101, ביום האחרון של המלחמה, הוא עוד התקשר להוריו, אמו אמרה לו, קח איתך סמיכה, רק כקוריוז מצער, קח איתך את הסמיכה, והוא אמר, יש בצהל הכל, כן, אנחנו ראינו לאחר מכן מה לא היה, אבל קח איתך את הסמיכה, סוף מדין כיבוד אם, לקח את הסמיכה, ולמרבה הצער, אותה סמיכה נהפכה לתכריכים שלו ביום ה-18 לקרב. וואו. במלחמת יום כיפור. זו דוגמה אחת של אירועים שהיו, שאנחנו חווינו לצערי. כשאתה אומר, שלום, שבחרת להתמקד גם בצד האמוני, למה אתה מתכוון? אני אתן דוגמה פשוטה. יש מדרש שאומר שבני ישראל, לפני שחצו את ים סוף, כן, אפרופו ים סוף, הם התפצלו לארבע כיתות, וכל כיתה הייתה כיתה אחת שרצה להתאבד, וכיתה אחת שרצה להילחם במצרים, וכיתה אחת ארבע כיתות, כל אחת התפצלה בדעה אחרת. אותו דבר מצאנו במלחמה הזו. אני הבאתי את הדוגמאות שהיו לנו, הייתה דוגמה אחת של אותם, היה יהודי אחד, בשם הרב יהושע ידידי, הרב יהושע בן מאיר, הגיע למורי ורבי הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה קוק, הגיע אליו, בחצות הלילה חזר מהקרבות ואמר לו, דפק בדלת, רב צבי יהודה לא פתח. והוא דופק שוב ושוב, היה כבר אחרי חצות, בסוף הוא פותח לו ואומר לו, איפה החוזה? הוא שואל אותו, מה החוזה? איזה חוזה? על מה הרב מדבר? הוא אומר לו, יש לך חוזה עם ריבונו של עולם, מתי תבוא הגאולה, מתי לא תבוא הגאולה. זאת אומרת, הייתה קבוצה הזו שרצתה גאולה עכשיו. והייתה קבוצה אחרת שהייתה אדישה, אמרו, היו שרמנים שאמרו לצידנו, שאמרו, עשינו כבר מספיק מלחמות, ידעו איך לסדר את הקלט שיסבר, ועצרו באמצע הדרך ונמנעו. ואני בטוחה שהספר מלא גם בסיפורי הקרבות וצליחת התעלה. נקודה מעניינת הייתה של האלוף אלברט, מנדלר, שנהרג במלחמה כ10 מטר מאיתנו,
הוא אמר לי, ארבע חודשים לפני המלחמה, היינו בתעלת סואץ, ואני הייתי בתצפית, והוא עלה ושאל אותי שם בתצפית, מה אתה רואה? ואמרתי לו, אני רואה כאן סודנים שמעלים טולרים וכולי, מסתובת, תהיה מלחמה, הקימו פה רמפות, תהיה מלחמה. אז ושאלתי אותו ברוב חוצפתי, כי אני בסך הכל הילד הקרמה שואל את האוגדונר, מה יהיה? אז הוא אומר, מה אתה חושב שיהיה? והוא אמר לי, לצערי, אני חושב שתהיה מלחמה, אבל הפעם אני חושב שנפסיד. ואתם אולי הדתיים, אתם או הדור הבא בתור, תעלו חזרה ארצה, ואז תגיעו עוד פעם, וואו. תהיה עלייה. והוא מדובר על אדם שבא עם המעפילים. כלומר, צמרר. הכיר בהחלט את המקום. זאת אומרת, היו ארבעה בסופו של דבר, שום דבר לא זה ולא זה ולא זה קרה, מעניין. כמו בקריאת ים סוף. פה פתאום נחשון חוצה את הים, ופה אנחנו חצינו את התעלה. אבל זה... כמה חשובה נקודת המבט. אגב, גם כשבני ישראל חצו את הים, היו כאלה שאמרו, אנחנו בתית, אנחנו בבוץ, אנחנו, אז הכל עניין של נקודת מבט. אין חדש. אבל את כל הדברים האלה צריך לקרוא בספר שלך, בין גזרי ים סוף, שלום וסרטייל, תודה רבה לך שהגעת אלינו, תודה. בבקשה. אנחנו עכשיו לעניין הבא, יוזמה מקסימה שמבקשת דווקא עכשיו בתקופת הקורונה, בתקופה הקשה הזו שבה אנחנו רחוקים מהמשפחה ומהחברים, לחבר בין אנשים ובין בני אדם, תחת הקונספט ביחד, אנחנו לא לבד, נמצא איתנו הרב בנג'י לוי, מנכ"ל מוזאיק יונייטד, שלום, ערב טוב. ערב טוב. ספר לנו על היוזמה המקסימה הזו. אז אני עליתי מאוסטרליה לפני שנתיים, וכל החברים שלי שם, אני הייתי מנהל בית ספר שם, וכל מיני רבנים שואלים, מה נעשה יום הכיפורים, מה נעשה בראש השנה בסוכות? זה כל כך אחרת. וחשבו על דרך לאחד את כולם. כי אנחנו, יש לנו את הברית הגורל של הקורונה עצמו. כן. אבל מה הברית הייעוד שלנו, מה אפשר לעשות? וזה לאחד. וחשבנו, יש כל כך הרבה אנשים שלא יכולים לבוא לבית הכנסת, אז ביום לפני זה יהיה יום קשר. כלומר, כל אחד יתקשר למישהו, או לבקש סליחה. יום לפני יום כיפור. יום לפני יום כיפור, ביום ראשון. או להגיד שלום, מישהו שלא דיברתי איתו הרבה זמן, או דווקא אתה יודע שהוא רוצה שמישהו ידבר איתו. וביום הכיפורים עצמו, ב-12 בדיוק, זה רגע של זיכרון. יש הרבה אנשים שלא יכולים לעשות יזכור כמו שרגילים להם, אז הם יעצרו ויחשבו על מישהו שלא איתם. כן. ואם נעשה את זה גם באוסטרליה, חשבתי למה לא לעשות בכל העולם, וגם כן למה לא לעשות את זה בארץ. כן, שזו תקופה באמת כל כך חשובה, שכל כך חשוב בה להיות בקשר, כי אנחנו לא רואים את ההורים שלנו שבועות ארוכים, את הסבים, את הסבתות, חברים. כל כך חשוב לייצר את הקשר המאוד בסיסי הזה, כדי שאנשים לא יאבדו מגע עם העולם. ב-100%. אני הייתי בראש השנה, התפללנו ברחובות, והתפללנו כאילו עם מניין קטן כזה, והיו כל כך הרבה אנשים ששמעו את השופר ויצאו מהבית. היה מישהו שהיה ברכב ועצר לשמוע את השופר. ואחר כך שאלתי אותם, האם התכוונתם לבוא לשמוע שופר, להיות במניין? ואמרו, לא. אבל זה כל כך מקרב, זה כל כך מאחד. ואני חושב שדווקא זה ההזדמנות בשבילנו לשלוט על מה שאנחנו כן יכולים. אי אפשר לשלוט על רוב הדברים, אבל אנחנו כן יכולים לשלוט על היחסים בינינו, על אחדות בינינו, וזה הרגע בהתחלת השנה, ואני באמת מקווה שנצליח. כן, וכמה זה חשוב עכשיו כשיש כיתוב כל כך גדול בעם דווקא לחבר ולהתחבר ולשים לב לדברים האלה דווקא עכשיו בימים האלו. הרב בנג'י לוי, תודה רבה ובהצלחה מהיוזמה המקסימה הזאת. תודה. תודה לך, שנה טובה. שנה טובה. רגע לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית עם ירידה קלה בטמפרטורות. בשעות הבוקר ייתכנו טפטופים לאורך החוף. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר ב-8, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל וב-10. האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה ולהתראות.